Eliminate all threats. נותן אש חזק מאוד, רצף אש מאוד מאוד חזק פה שמאלה. נכנס לרצף מימין, שלום. אחד נכנס אלינו מימין שם, נכנס אליו עם שוטגן בלק. מי ירג אותך Only you בובו? remain. Finish the מייקל ג'קסון. one ג'קסון עם round. החוק Get כובע? ready for the next one. כן. וואו. יש לו כובע של חסידים. Switching עכשיו sides. הוא עושה הליכת ירח. You look like מייקל ג'קסון. עושה הליכה בשמיים עכשיו. שוכב ימינה, נותן רצף אש על נפל שם אחד. The mission is complete. Good work. וואו. איך הוא רואה משהו עם כובע כזה? מה, איך אפשר לצאת למלחמה? Take your hand off, you cannot see it, blocking the eye vision. It's all off because of your hat, man. Take it off. לא.